פיקו אצלכם באייפון? הורידו עכשיו את המשחק החדש גו פיקו מניה מהאפסטור או סירקו את הכל מהמסך. אז תתחילו להשתולל עם המשחק של גו פיקו. עם המשחק של גו פיקו. אוי אוי אוי. הוא לא יקבל משחק את המחשב, הוא לא ייכנס למחשב יותר. היי אברו, מה קורה? היי קופיקו, תשמע, אנחנו קצת ממהרים, יש אספת הורים אצל דובי, בכל זאת אנחנו ההורים... אתה מספר לקוף כל דבר כאילו מעניין אותה? תמר, אמרה לי בפירוש שהיא תשים את הברווז בתוך כלוב! תירגעי, אני רק לוקח אותו לטיון, מה קרה לך? כדי שהוא יטפס שוב על הראש שלי? מעניין מה בעירייה יגידו כשאני אתקשר אליי לספר שמשפחת לזר מגדלת משק חי פתאום בבית משותף. זה מה שתגיד העירייה. למה מתקרב אליי? אני חושב שהוא נמשך לצבע האדום של הסמלה שלך. אני אמרתי לך שאת לובשת בגדים בוהקים מדי. זה ברווז, לא שור. פה הטעות שלך. כולם חושבים שאדום מעצבן רק שברים. אבל זה ממש לא נכון. פעם ראיתי זברה יוצאת מדעתה בגלל עגבניה. את מי זה מעניין הסיפור? חייל עצבנת! אני אשמור! מה מצחיק אותך? מה? אני לא מאמינה שזה קורה. אני לא מאמינה שזה קורה לי! המפלצת הזאת אכלה את השמלה שלי! תאמיני לי שושנה, זה טרנד עכשיו, זה מאוד באופנה. השמלה שלך במראה המחורך, זה מתאים לך בול. תכף אני אראה לך טרנד! הברווז הזה סיים את הקריירה שלו, שמעת אותי? מה? תגיד שרלי, מה אתה? אתה אמור להיות בעבודה עכשיו? לא נראה לי שיש לו קריירה. אני מבטיחה לך שבסוף הוא יגיע למקום שמתאים לו! בוא אברום! שושנה, לא כדאי להחליף סמלה? בוא אברום! הנה, אתה רואה עוד פעם הצלחת להטריף את שושנה, ומי חוטף בסוף בראש? אברום! בהצלחה. אל תפחד משושנה, אתה יודע כמה פעמים היא אמרה לי שהיא תעיף אותי בחזרה לחונטוזה? אני לא מקשיב לה, היא קוקו לגמרי, אבל בינינו היא מתלבשת מה זה מכוער. רוצים את גו פיקו אצלכם באייפון? הורידו עכשיו את המשחק החדש גו פיקו מניה מהאפסטור או סירקו את הכל מהמסך. אז תתחילו להשתולל עם המשחק של גו פיקו. עם המשחק של גו פיקו.